אחד היסודות בתורת הקבלה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך של השתלשלות העולמות, יקומים רוחניים מקבילים, וגוף האדם נבנה במקביל לאותם עולמות. מדוע יש לנו צד ימין בגוף, צד שמאל, וקו אמצע שמחבר וממזג בין שניהם. בתורת הקבלה יש קו ספירות ימין, קו ספירות שמאל וקו ספירות האמצע. ספירות ימין שייכות לעולם החסד, הנהגה של חסד, כלומר אף על פי שלא מגיע, האדם מקבל נתינה ללא גבולות. שמאל זוהי גבורה, גבורה זה דין, מגיע לך תקבל, לא מגיע לא תקבל. מגיע לך שכר תקבל שכר, מגיע עונש תקבל עונש. החזה שמחבר בין ימין ושמאל הוא נקרא ספירת תפארת. תפארת זהו מיזוג שבין חסדים לבין גבורות. אז זה נותן את האיזון. אפשר לראות את זה גם בבני אדם, את היסוד הגדול הזה. יש אנשים ששורש נשמתם בספירת חסד. רואים על האדם עצמו בלי להיות מקובל. אף פעם לא מסוגל לסרב לאף אחד, גם אם הוא יתמוטט לחלוטין. נתינה לסביבה, למשפחה, לכל מי שמבקש עזרה. עד שלעיתים האדם עצמו לא נשאר לו כלום. לא כוחות ולא כסף ולא שום דבר. כי הוא לא מסוגל לסרב. זוהי תכונה שלכאורה היא חיובית, אבל כשהיא חסד נקי, היא גם שלילית. אדם כזה יכול לעבור עבירות כי הוא לא מסוגל לסרב. חברים אומרים, בוא נלך לשם, אז הוא הולך. הוא יודע, זה לא טוב בשבילי, לא רוצה להיות שם. אבל הוא לא מסוגל לסרב. חסד מופרז הוא חיסרון. לעומת זאת, יש אדם שהוא קיצוני לצד השני במידת הגבורה. כלומר, הוא במידת הדין. הקו שלו בחיים, אם לא מגיע לך, לא תקבל ממני פרוטה אחת. הוא לפעמים מרגיש לא טוב עם עצמו. למה אני אף פעם לא יודע ללכת לקראת? למה אני אף פעם לא יכול לתת יותר? אבל קשה לו, זה אני. הדרך הנכונה להיות מאוזן, תפארת. תפארת זה החזה שמחבר בין חסד לבין גבורה. מידת תפארת זה אדם שיודע לתת לאחרים, אבל גם יודע לשמור לעצמו. יודע לעזור למי שמבקש עזרה, אבל יודע לסרב כשצריך לסרב. ולעמוד על שלו, לא זה לא כי זה לא בסדר. אומרים שדג חי, אחד הסימנים שלו, שהוא יודע לשחות גם נגד הזרם. דג מת, והיכן שהזרם פונה, גם הוא פונה יחד איתו. אין לו משהו משלו. אדם שהוא במידת החסד, הוא יכול להיות קיצוני למקום כמו דג מת, איפה שמובילים אותו. ואז גם מרמים אותו, ועובדים עליו, ולוקחים ממנו, והוא מתפרק לחלוטין. אדם שהוא רק במידת הגבורה, אז הוא פגום במידת החסד. הוא לא יודע לתת, הוא לא יודע לקיים מצוות חסד, צדקה, נתינה. אבל תפארת זה האיזון שבין כולם. לכן יש משנה בפרקי אבות, המשניות הן פשט, לא קבלה. אבל בהרבה מקומות במשניות רמזו חז"ל מושגים בקבלה, שמי שמבין יבין. המשנה אומרת בפרקי אבות, איזו היא דרך ישרה שיבור לו האדם. כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לא מן האדם. כלומר, הדרך הנכונה תמיד תיקח לך מסלול בחיים, שטוב לך תפארת לעושה, מי שעושה את זה טוב לו, ותפארת לא מן האדם, גם האדם משבחים אותו, זה אדם נפלא, אדם טוב, איזון. אבל מי ששם לב איזו מילה נקטו חז"ל, תפארת. רמזו כאן על ספירת תפארת שהיא המיצוע, האיזון והשילוב שבין חסד לבין גבורה.